יש לכם דיסק און קי עם כל החומרים, גם סקירה מורחבת עם כל הנתונים שתרצו ואת המצגת בדיסק און קי. אמרו שיש גם ביטקוין, זה יתנו, אתה יודעת. אז זהו שאלה. לא פעם, בכל אופן. בוא נעשה בדיחה שלי. אנחנו נתחיל לכמה מילות פתיחה של אמנון נוימן, יושב-ראש הדירקטוריון. אחר כך איתי ייתן את המצגת שלנו לסיכום השנה ומבט קדימה. ולאחר מכן יהיו שאלות ותשובות. בסדר? תודה. נתחיל. אמנון, בבקשה. הכל מוקלט, בסדר? הכל מוקלט. בסדר גמור. כן, בסדר. רק מגדירים את זה לראש כדי... הכל מוקלט, זה בסדר. רון רקורד. קודם כל, בוקר טוב לכולם. שמח לראותכם. עוד יותר שמח לסכם את השנה כפי שהסתכמה. אני חושב שאנחנו יכולים בהחלט להסתכל בחיוך. דבר ראשון שקרה זה שאיתי, בכניסתו לתפקיד, גיבש הנהלה מסורה ומחויבת שעושה עבודה נכונה. גמר הסכם טוב עם ועד, ובזה הרגיע את יחסי העבודה. אני חושב שכתוצאה מזה נפתחה דרך לעבודה ממש רצינית בתוך הבורסה, שאת התוצאות שלה רואים כבר ב-17 ועוד יותר ב-18. הדבר השני שראוי לציין אותו זה הסיום של תהליך שינוי מבנה הבעלות, שבו בעצם נגמרה ההפרדה הברורה בין הבעלות לחברות בבורסה, וכתוצאה מזה גם יוקצו מניות בעלי המניות, כל אחד קיבל את חלקו. ההפרדה הזאת יוצרת מערכת חיים שונה לגמרי, שהבעלים יותר, הם לא בהכרח חייבים להיות חברים, ווייסה ורסה. זה יוצר את ההפרדה הזאת, זה מאפשר להגביר את התחרות, ומאפשר לנו לבוא עם שירותים נוספים כדי להציע לכם. הדבר האחרון שאני חייב להגיד אותו, זה שההודות לתמיכתו המאוד ברורה של שר האוצר, ושל יושב ראש רשות ניירות ערך מר האוזר, הצליחו להעביר בחקיקה את כל הנושא של שינוי מבנה הבעלות, דבר שמבחינתנו היה חשוב מאוד, היה גם תהליך אסטרטגי, ואפשר לנו לבצע את כל מה שאנחנו חושבים שצריך לעשות. אנחנו גם מאוד מקווים שהאימוץ הזה של השינוי יאפשר לנו לאמץ, לא רק לנו, אלא גם לרשות של ראש הרשות ולגורמים אחרים, לאמץ סטנדרטים בינלאומיים כך שנוכל להתחרות בעולם, יאפשר לסייע לשוק ההון בארץ להיות הרבה יותר גמיש ויותר יעיל, וגם יאפשר לנו לפתח שיתופי פעולה עם גורמים זרים לטובתה של הבורסה. אם נצליח לעשות את זה, ואם נצליח לגרום לזה שהגורמים האחרים במשק יחברו ביחד, אני חושב שאנחנו הולכים כנראה לדרך חדשה לגבי שוק ההון, ואני בכוונה לא רוצה להגיד מילה על הימים האחרונים, שאתם יודעים, זה בורסה, זה פעם ולפעם יורד. אני חושב שאנחנו צריכים להסתכל בראייה ארוכה כבר, ואנחנו צריכים לעשות את הדברים כדי שנוכל לבסס את הפעילות שלנו בשוק ההון לטווח ארוך, כדי לפתח אותו ולגרום לצמיחה של המשק. אני מאוד מודה לכם, מעביר את רשות הדיבור לאיתי, ובהמשך. בוקר טוב לכולם. רובכם הייתם פה באפריל, בסוף אפריל, ששקנו את התוכנית האסטרטגית שלנו. ומה שאני רוצה לעשות הבוקר, בעצם חסכנו לכם את ההתחלה של המצגת באפריל, שסיפרה קצת על ההיסטוריה של השנים האחרונות. ובעצם, כמו חברה עסקית, אנחנו רוצים להראות לכם מה הצגנו, ומה הסטטוס היום, עם Outlook קדימה. אם אתם זוכרים, אנחנו דיברנו שהבורסה צריכה ויכולה להיות יצרנית ערך משמעותית יותר בכלכלה הישראלית. תחילת השנה היו כאלה ששאלו האם בורסה בכלל רלוונטית ועוד כל מיני דברים. אין ספק שהבורסה היום נמצאת במקום יותר טוב מאיפה שהייתה בשנים האחרונות. אנחנו עדיין לא נמצאים איפה שאנחנו צריכים ושואפים להיות, ואנחנו בדרך לשם. ובסופו של דבר אנחנו הפלטפורמה הכי מוצלחת שיש לגיוס הון ולגיוס חוב, להפגיש בין חברות לבין משקיעים, כל תחת פיקוח ובשקיפות, ומנוע מאוד מאוד חשוב בכלכלה הישראלית, אבל בעצם זה הוויז'ן שנמצא כל הזמן לנגד עינינו. אנחנו במצגת באפריל, בעצם את האסטרטגיה שלנו חילקנו לשלושה נדבכים. הראשון היה אפיק מרכזי לגיוס הון, השני הגברת הנזילות, והשלישי הרחבת סל השירותים. אז מה עשינו בשנה האחרונה בכל הקשור לגיוס הון? אז קודם כל מבחינת IPO, הנפקות ראשוניות לציבור של הון. היו לנו בשנת 2017 הנפקות, 3 מיליארד שקל גויסו באותם מהנפקות,
7.6 מיליארד שקל שווי השוק של החברות החדשות. בשנים 2015-2016 ביחד היו לנו 5 הנפקות עם 400 מיליון שקל שגויס. דרך אגב, בחמש שנים האחרונות היו לנו סך הכל 14 הנפקות, זאת אומרת בשנה הנוכחית היה לנו יותר הנפקות ממה שהיה לנו בכל החמש שנים האחרונות all together. וגם ציינו פה למטה נקודה מאוד חשובה ששלוש חברות עשו רישום כפול. חברה אחת היא חברה ישראלית, אורמט, שנסחרת בארצות הברית. כשהגיע אלינו לפני מספר חודשים השווי שוק שלה היה קצת פחות מ-400 מיליון שקל, היום השווי שוק שלה הוא קצת יותר מ-400 מיליון שקל. ושתי חברות נוספות הן חברות אמריקאיות, אחת זה קרן ריט אמריקאית שעשתה פה גם, היא החברה הראשונה שגייסה פה מניות פורה. אתם זוכרים גם באפריל סיפרנו לכם שאנחנו יוצאים עם המוצר החדש בישראל, יחסית לא מוצר חדש כמובן בעולם של מניות פורה, אז גייסו 800 מיליון שקל. ועוד חברה אמריקאית שמתעסקת במימון ל-SME שעשתה פה רישום כפול וגייסה כמעט 0.5 מיליארד שקל באג"ח. אני צופה שהמגמה הזאת של עוד חברות שיעשו רישום כפול תימשך עכשיו ב-2018. וגם מבחינת מספר ההנפקות, כמו שאתם רואים בשקף הבא, אנחנו מאוד מרוצים כי היה לנו מגוון מאוד רחב של חברות מתחומים שונים. כמו כל חברה, בסופו של דבר אתה רוצה שיהיה לך הנפקות, אבל אתה רוצה שהנפקות יהיו מתחומים שונים. אתה לא רוצה שהנפקות יתרכזו רק בתחום אחד או בשני תחומים. ופה אתם רואים מנעד די רחב של חברות מתחומים שונים, וגם מבחינת היקפים. כשאני מסתכל על 2018, עם 2017 ה-IPO הכי גדול היה של OPC, שהיה קצת יותר ממיליארד 600 מיליון שקל, 2018 אנחנו מצפים לראות פה הנפקות של שווי שוק יותר גבוה. בין אם זה 2 מיליארד שקל, 3 מיליארד שקל, 4 מיליארד שקל, יש מספר חברות שכולנו מכירים אותן שבוחנות, חושבות וכולי. מספיק לציין את ישראכרט ולאומיקארד כשתי חברות שנכון שיכול להיות שימכרו לאיזשהו גורם. אני מתאר לעצמי שהפתרון הכי טוב עבור שתי החברות האלה הוא להגיע לבורסה. צריך גם לזכור משהו שנגעתי בו מאוד מאוד, נגעתי בו בקטנה באפריל. עדיין לא מעט חברות בישראל לא התחברו לגמרי, מה שנקרא, לשינויים שקורים בחברה. ולמה אני מתכוון? שיתוף הציבור הוא לא רק ערך, יש בו יתרון מאוד מאוד גדול. חברה ציבורית משמע הציבור שותף בחברה. אם החברה רווחית ומבצעת טוב ומחיר המניה עולה, הציבור שמושקע בטח דרך כל החסכונות שלו, אבל גם אם הוא מושקע בישירות, הוא גם נהנה מאותה עליית ערך. שלא לדבר על חברות שיש להם מדיניות דיווידנד, שאז בהגדרה אותו משקיע, במקום להחזיק איגרת חוב ולקבל קופון אחת לתקופה, הוא בעצם מקבל את הדיווידנד במקום. וזה שיח להערכתי שילך ויגבר ויקרב את, את החברות בתקשורת השיווקית שלהם מול הצרכנים שלהם, מול הלקוחות שלהם, שיכולים להיות גם המשקיעים שלהם. אז מבחינתי בשנת 2018 אני מצפה לראות גם מספר יותר גדול מ-17 וגם היקפים שיהיו יותר גבוהים מהיקפים שלנו בשנת 2017. זה שקף שאני אסביר מה הוא אומר. הראינו מקודם שהיו 17 הנפקות חדשות בבורסה שלנו בשנת 2017. לכל בורסה בעולם היה מן הסתם מספר כזה או אחר. אנחנו לקחנו את אותו מספר, ובאופן טבעי, ניו יורק סטוק אקשיינג', בסדר? לצורך העניין היו שם 50 הנפקות ראשוניות, זה לא אותו סדר גודל כמו 17 הנפקות ראשוניות של הבורסה בתל אביב. שבסופו של דבר אתם יודעים, אנחנו בישראל תמיד אוהבים להרגיש שהעולם מסתובב סביבנו, אבל אנחנו לא, זה לא בדיוק ככה. אז לקחנו מרשימה נבחרת של בורסות בעולם את המספר IPO שהיה לכל בורסה בשנת 2017, וחילקנו אותו לשווי שוק המצרפי של כל החברות שנסחרות באותה בורסה. מה בעצם אמרנו? ניקח בורסה בין אם זה לונדון ובין אם זה ניו יורק ובין אם זה סינגפור ובין אם זה הקנדים ובין אם זה האוסטרלים, ניקח את השווי שוק של כל החברות, זה ייתן אינדיקטור לגודל של אותה בורסה, ונראה את היחס של מספר ההנפקות. ניו יורק בסוף.
ואתם רואים שה-17 שלנו, שדרך אגב גם אם כמספר אבסולוטי זה מספר לא רע בכלל, כשאתה עושה את היחס לגודל שלנו, ואתם רואים פה שמות של כל הבורסות, יפן, באמת, נאסד"ק, כל דויטשה בורס, יורונקס, השוויצרים, כל הבורסות הגדולות והמפורסמות בעולם, נמצאות כאן. איפה לונדון? לונדון נמצא פה, אוקיי? דרך אגב, הייתה להם שנה מאוד טובה. 100 IPOs, נכון, הגיעו ל-IPOs, והגיעו אפילו ל-20 IPOs של חברות מישראל. צפון אמריקאיות, שפעמים, אבל איך אומרים, שוב השוק שלהם הוא גדול מאוד, מה שנקרא. עכשיו, מה שאני בא ואומר, כן, אנחנו לא באים להתחרות בבורסה של לונדון, כן? אנחנו מודעים היטב לגודל שלנו, אבל כשאתה רואה את היחס הזה, ומקבל משנה תוקף מבחינת איפה אנחנו נמצאים, הבורסה שנמצאת פה במקום הראשון היא הבורסה הפולנית, אז מעבר לחיוכים, כי אנחנו רוצים שתהיו גם מחויכים, אנחנו לא יכולים להראות גרף שישים אותנו במקום הראשון, נכון? זה היה נראה לא טוב, נכון? זה היה נראה לא אמין, נכון? אנחנו מכירים אותו. וגם אני אגיד בהקשר הזה שבאופן טבעי לא בכל הבורסות התנאים הם זהים, בסדר? הבורסות, בייחוד הבורסות הלא גדולות, אתה יכול לעשות ה-IPO על סכומים קטנים. בסדר? לדוגמה, הבורסה הפולנית, אתה גם יכול לעשות ה-IPO של כמה מיליארדי דולרים בודדים. לא עשינו פה מחקר מעמיק והתחלנו לנקות את כל הבורסות שהגיוסים הם יותר קטנים, אלא זה משהו שנותן איזשהו בנצ'מארק. וזה מתחבר גם למה שסיפרתי לכם בתחילת השנה, שיש הרבה פוטנציאל בכלכלה שלנו ובבורסה שלנו ומבחינת אפיקי הצמיחה שאני ארחיב עליהם בהמשך. גיוסי הון, מעבר למספרים שהיו הרבה יותר גבוהים בשנת 2017 מאשר שנת 2016, שזה טוב לחברות וטוב למשקיעים וטוב לכלכלה, מה שמאוד מאוד חשוב, אתם רואים את ההייטק, איזה קפיצה משמעותית הייתה בשנת 2017 לעומת 2016, אתם רואים גם הסתה מהסקטור הפיננסי ומחברות ההחזקה לאנרגיה, למסחר ושירותים, לנדלן ובינוי, שזה דברים מבורכים מבחינתנו. אי אפשר שקף אחד בלי שוק האג"ח. שוק האג"ח שלנו מתפקד כבר הרבה מאוד שנים בצורה מאוד טובה, בניגוד להרבה שווקים אחרים בעולם שהם OTC באג"ח. השוק שלנו הוא בעצם נבחר כמו מניה, מפה גם נגזר היתרון שלו. יש בו נזילות קבועה, הוא שוק מאוד מאוד פעיל, והוא מתפקד בצורה טובה כבר לא מעט שנים. שמנו לכם פה, אתם רואים ש-14 חברות הנפיקו לראשונה חוב בבורסה בשנת 2017, וזה מצוין. 26 חברות זרות בחרו בשוק האג"ח הישראלי, ולמה זה חשוב? אנחנו כבורסה, ברור שהמפתח מבחינתנו זה להתחבר לכלכלה הישראלית, ושהמדדים שלנו ייצגו את הכלכלה הישראלית. אין מדדי המניות ואין מדדי החוב. אנחנו רוצים שמשקיע ישראלי שירצה להיות חשוף לכלכלה הישראלית יעשה את זה דרך המדדים שלנו. זה לא סותר את זה שהרבה אנשים, ולא רק מוסדים, גם לא מעט אנשים פרטיים, מחפשים כל מיני מיזמים בעולם בכל מיני מקומות ומשקיעים בדברים שלא תמיד הם מבינים עד הסוף מה הדברים הללו. אנחנו באים ואומרים, אנחנו רוצים להביא את העולם לתוך הבורסה שלנו. בהגדרה, אם אתה משווה השקעה בבורסה שלנו, שזה מקום מפוקח, עם שקיפות, עם תקשורת שמסתכלת על זה, למקומות רחוקים שבאופן טבעי פחות כותבים עליהם, בעיניי עדיף שזה יהיה פה אצלנו בבורסה. זה לא בא בסתירה לכל עולם העסקים הישראלי, החברות הישראלי, למדדים הישראלי, אלא זה בא בנפרד. ולכן במקביל לכל המאמצי שיווק וכל הדברים שאנחנו עושים מול החברות הישראליות, אנחנו גם מעודדים את הפתיחה של הבורסה שלנו לגופים בינלאומיים. ולכן, אם עד לפני מספר חודשים רק חברות נדלן אמריקאיות הגיעו לפה לגייס חוב, אז בחודשים האחרונים כבר הגיעה חברה שהיא לא חברת נדלן אמריקאית וגייסה פה חוב. יהיו עוד חברות כאלה, יהיו גם חברות כאלה שהן לא חברות נדלן ולא חברות פיננסים, ואני לא רואה סיבה למה בכל הגלובוס, איך אומרים, חברות שהן גדולות וחזקות לא יבואו לשוק הישראלי גם לגייס חוב וגם לרשום במקביל את המניות שלהם למסחר פה אצלנו. וזה חלק מהדברים שאנחנו מקדמים ביחד, מקדמים יחד עם רשות ניירות ערך. לכן גם היה חשוב לנו להתייחס לנקודה הזאת.
בחודש אפריל הצגנו כל מיני דברים. אתם זוכרים חלק מהשאלות שלכם היה, אתם מראים חלק מהדברים שאין לכם השפעה עליהם. שזה תמיד נכון, אבל תמיד שווה לנסות. אחד השקפים שהראינו היה שיתוף הציבור בחברות הממשלתיות. בעצם דיברנו על מהלך שווין ווין, שכולם מרוויחים ממנו. כי אם אתה מסתכל על החברות הממשלתיות, אנחנו נמצאים במדינה המערבית האחרונה בעולם שעוד לא עשתה הפרטות של אותן חברות. המדינה יכולה לשפר את השקיפות, את הממשל התאגידי באותן חברות, יכולה לגייס מיליארדים לתקציב של המיליארדים שיופנו להשקעות חשובות, חינוך, תשתיות וכולי. בהגדרה שאתה הופך חברה להיות חברה ציבורית. רואים, זה מעניין, תשתף אותי. לא, אני אומר לך חני. תשתף את כולם. ובעצם זה מהלך שיכול גם להביא הרבה מאוד כסף מהעולם שייכנס לישראל. אם אתם זוכרים, נתתי אז כדוגמה את רפאל. אבל תחשבו שרפאל הייתה חברה ציבורית מבחינת האקוויטי שלה. רק יהדות ארצות הברית, אם הייתה להם אפשרות לקנות מניה בחברה שפיתחה את איירון דום, כמה כסף זה יכול להביא לכלכלה הישראלית. ואני מאוד שמח לבשר לכם ששר האוצר בוחן בחיוב את הנקודה הזאת. הוא בוחן בחיוב שהפרטה של אחוז מסוים מהחברות הממשלתיות יגיע לבורסה. בכל מקרה השליטה, אוקיי? השליטה באותן חברות תישאר בידי המדינה. גם אם המדינה מחליטה להנפיק 20% מהאקוויטי או 30% או 40%, בכל מקרה המדינה נשארת הבעלים, כאשר הציבור יש לו אפשרות להיות משותף, בסדר, דרך הנפקת הון, באותן חברות, ואין צורך להפקיר את כל החברות הממשלתיות. אם תרצו גם נוכל כמובן להעביר לכם, יש רשימה ארוכה ומעניינת. יש ראש רשות חברות חדש, ינקי קווין, שהוא כמובן גורם מפתח בתהליך הזה. זה משהו שהוא נבחן אותו לעומק, ובהנחה שאנחנו נשמח כמובן לעזור לו ולכל מי שצריך בירושלים בשביל לקדם את זה, אבל אני מאוד מעודד מהעובדה ששר האוצר, ואני מפרגן לו גם על כך, בוחן את הנושא בחיוב, ואני חושב שיש לזה השפעה מאוד מאוד חשובה על כל האקוסיסטם של מה שזה יכול לעשות למשק. רק סליחה שנייה, 11 מיליארד שקל זה אג"ח או הון? הון, הון. דרך אגב, השקף הזה זה אותו שקף בדיוק שהראינו אותו באפריל. אנחנו לא, אתם יכולים לבדוק אותנו, לא שינינו משקפים. זה אך ורק הון, לא קשור לאג"ח בכלל. יש לא מעט חברות ממשלתיות שמנפיקות אג"ח. אתה פרסמת רק שלשום על עוד שתיים מהם. אנחנו לא מתייחסים לאג"ח. אנחנו חושבים דרך אגב שהעובדה שחלק מהם כבר עשו אג"ח והם תאגיד מדווח, זה עוזר להם וזה ישפר את ההתנהלות שלהם. אנחנו מדברים, וזה מה ששר האוצר בוחן עכשיו בחיוב, הנפקה של אקוויטי. אוקיי? כשהמדינה נשארת הבעלים. זאת אומרת, תחשבו, מבחינת המדינה היא גם ככה זאת שמחליטה בחברות, היא גם מקבלת כסף, גם הציבור בעצם נהנה מהיתרונות ומהחוזק של הכלכלה הישראלית, ובעצם זה מהלך שהוא טוב, שהוא טוב לכולם. הראינו גם את השקף של החזרת הישראליות הביתה. ציינתי מקודם את אור המד. פה לא הצלחנו עד היום, כמו שרצינו להצליח, לא הצלחנו להביא אף חברה ישראלית גדולה שנסחרת בחו"ל לישראל, ואתם יכולים לדמיין עם עצמכם שדיברנו עם כולם. לרישום כפול, לא בנקור. לרישום כפול, כן. כן. באנו ואמרנו, הרישום הכפול מאפשר באמת בצורה, אין חסמים. היה דבר שהזכרתי אותו גם באפריל, שאז אמרנו שגם סלינגר וגם האוזר בחנו את זה בחיוב, ואחר כך הם אישרו את זה, שהיום זה כבר קיים, שכל החברות הדואליות שלא נמצאות פה, וגם אלה שנמצאות פה, כל החברות הללו שאין להן גרעיני שליטה, הן יכולות להחליט אם הן עובדות עם אנטרופי או אם הן עובדות עם ISF. אני אמרתי אז באפריל שבשיתוף עם אנטרופי פנינו גם לסלינגר וגם לאוזר, ולאחר מכן גם פירמלנו את זה, ובעצם נתנו את האפשרות שלא יהיה מצב שהם עובדים עם שני גופים שונים בשני שווקים שונים, וכל אחד, כל חברה בסופו של דבר מחליטה מה שהיא רוצה. אבל זה היה גם אחד הדברים שזיהינו כפער, כי בסוף באה חברה שנסחרת בארצות הברית ואומרת, אני כבר בשוק גדול, עם כל המשתמע מכך, אני לא רוצה להתחיל להתעסק פה עם דברים אחרים. לאו דווקא יותר טובים, פחות טובים, זה פשוט עוד התעסקות. אז זה היה הרציונל מאחורי הצד.
דרך אגב, כל חברה ישראלית גדולה כזאת, שאתה שואל אותה, לכל אחד יש הסבר אחר למה היא לא באה אלינו. אני מאמין שברגע ש... מה הסבר הנפוץ ביותר? אין הסבר, זה ממש... אני מרגיש שגם עוד פעמים זה עניין של perception. זאת אומרת, זה משהו שהתקבע ש... בכל זאת זה ישראל וזה לא אמריקה. אני חושב שככל שעובר הזמן והם יבינו את הערכים שאנחנו רוצים להיסחר פה, כשהראשונה תבוא, אז עוד יבוא. אבל אני מאוד מקווה ששנה מהיום בשקף הזה נוכל להראות לכם כמה שמות גדולים. והנה אתם רואים, אנחנו גם מראים לכם דברים שלא, שעד היום לא הבאנו את התוצאות שרצינו להביא. כשאתה מנתח את הבורסה הישראלית בעולם הגלובלי והתחרותי שבו אנחנו חיים, אז יש את כל הנקודה של השוק המקומי וחברות התעשייה וחברות משפחתיות והרבה מאוד דברים שמאוד מאוד מאוד חשובים לכלכלה הישראלית, אבל המפתח מבחינתנו לצמיחה של הבורסה והכלכלה זה להביא כסף זר מהעולם לתוך ישראל. המון כסף בצפון אמריקה, המון כסף באירופה, המון המון כסף באסיה. אוקיי? אתם כמות משלחות שאנחנו מארחים פה מכל מיני מדינות באסיה זה פשוט כמות מטורפת, והמון מהגופים האלה מחפשים את הדרך פשוט להשקיע בסטארט-אפ ניישן ובחדשנות ובכל הדברים הללו. והדרך הכי טובה לעשות את זה, זה בעצם למצוא את הצ'אנל הנכון דרך הבורסה. זה אומר שאנחנו צריכים לראות איך מבחינת IT אנחנו מתחברים לכל המקומות הללו, אבל איך אנחנו בעצם גם מייצרים שאנחנו מבחינת הייטק הופכים להיות יותר ויותר בורסת הייטק, שזה דרך אגב גם יעזור להביא את החברות הגדולות שלא נמצאות פה. ופה באמת נעשו מספר צעדים נהדרים על ידי רשות ניירות ערך, על ידי משרד האוצר, כמו הקרנות הייטק, שזה למרות ביקורת שהושמעה, זה צעד מבורך וצעד מאוד מאוד נכון. זה צעד שגם בעצם חלק מהבעיה שם חברת הייטק גדולה רוצה לעשות אצלנו IPO. המוסדים פה באים ואומרים, אני לא יודע איך להעריך, איך אני עושה אבלואציה של חברת הייטק. אין פה קרנות שמתמחות בהייטק. ואז הסיטואציה שאותה חברת הייטק תעשה הרבה פעמים M&A לחברה אחרת, או תעשה הנפקה בבורסה בעולם. ברגע שיהיה פה התמחויות בהייטק, שאפשר יהיה לתת הערכה, אז גם יהיה יותר הנפקות הייטק, והיינו כבר כמה הנפקות הייטק השנה, ואנחנו כמובן רוצים יותר. קרנות הייטק בעצם מביאות את הידע והניסיון בעולם ההייטק. ואז הציפייה שלנו שהם גם ידעו לתמחר נכון את אותם חברות הייטק שעשו IPO, ואז גם מוסדים אחרים יוכלו להחליט אם הוולואציה הזאת מתאימה להם להצטרף או שלא מתאימה להם. אבל נושא ההייטק מבחינתנו הוא נושא אסטרטגי, שגם עכשיו שאנחנו מרגישים שיותר ויותר חברות מבינות את הערך של להיות חברה ציבורית בבורסה, אנחנו שמים יותר ויותר משאבים באיך אנחנו יכולים לקדם את עולם ההייטק הישראלי דרך הבורסה שלנו. השתתפות הציבור בהנפקות, אוקיי? זה היה בולט פוינט באחד השקפים, שעכשיו נתנו לו כבר את הכבוד לסלייד מלא, כי זה כבר קורה. באוקטובר 2017 השקנו לוח הנפקות, בעצם לראשונה בהיסטוריה הקצרה של מדינת ישראל, כל אזרח היום במדינה יכול להיכנס לאתר שלנו ולראות בחינם את כל המידע על חברות שהנפיקו פה גם הון וגם אג"ח, גם IPO וגם סקנדרי. עד היום המידע הזה לא היה נגיש לאזרחים. אוקיי? כשדיברנו באפריל על להנגיש את שוק ההון לציבור הישראלי, זה מתחיל קודם כל מהדאטה, קודם כל לתת את המידע, ולכן זה צעד מאוד מאוד חשוב. השלב הבא שאנחנו מעריכים אותו באמצע 2018, שבאמצעות אותו דף, לקוח, כל לקוח שלא יהיה, שיראה הנפקה שמעניינת אותו, בסדר? פשוט יעשה דאבל קליק, יעבור לחבר בורסה ששם החשבון שלו מתנהל ויוכל להשתתף בהנפקה. אוקיי? הדבר הזה משפטית הוא אפשרי, בסדר? היום אדם מוכן טכנולוגית הוא לא היה. והדבר הזה גם מתחבר למה שסיפרנו באפריל, לכל הנקודה של ריטל ברוקר וברוקרים קימונאים ואיך מחברים את הציבור שיהיה לו גם צ'אנל ישיר שיכול להשתמש בבורסה. זה לא בא על חשבון כל האדוויזרי, כל מערכות הייעוץ בבנקים. מערכות הייעוץ בבנקים יש להם תפקיד חשוב וימשיך להיות להם תפקיד חשוב. זה בא לפתח את כל מודל האקסקיושן, את כל מודל הביצוע בעמלות נמוכות, שהוא מודל מאוד מקובל בעולם. אנחנו לא ממציאים פה שום דבר.
בסדר? זה דברים שקרו בשווקים אחרים. ודווקא במדינת ישראל, שאנשים הם כל כך טכנולוגיים ועובדים כל כך הרבה עם המובייל, אין שום סיבה שזה לא יקרה. אז זה גם משהו שמבחינתנו הוא מאוד מאוד חשוב. הנושא השני, הגברת הנזילות. כמו שדיברנו גם באפריל, הנזילות בשוק האג"ח טובה, הנזילות בשוק המניות, אמרנו באפריל, היא לא מספיק טובה. ואנחנו חייבים למצוא דרכים איך אנחנו משפרים את הליקווידיטי. בסוף, צריך לזכור, המוסדים בישראל, ככל שהנזילות פה תגדל, הם יוכלו להשקיע פה יותר. משקיעים זרים גם יוכלו להיכנס יותר. היתרון המאוד גדול של הבורסה זה שיש לך לקנות ולמכור. לבן אדם פרטי אין בעיה, אבל לגופים שמנהלים כסף הם צריכים סייזים, הם צריכים טיקטים, צריכים עסקאות משמעותיות. ולכן אנחנו עובדים מאוד מאוד חזק על הגברת הנזילות. קודם כל מבחינת הנתונים, 2017 מחזור יומי ממוצע במניות, לא כולל תעודות סל. תזכור שתעודות סל גם כשקונים וגם כשפודים זה כמובן מוסיף למחזור, ניטרלנו זה. גידול של 19%. כולל הביטקוין. למיטב ידיעתי הביטקוין עדיין לא נבחר פה. לאור השיחה ששמעתי מכם אולי נעשה כמה התאמות ל-2018. אם יש שאלה שאני בטוח שאני שואל עליה זה הביטקוין, אבל נשאיר את זה ל... רגע, רעות רצה למעלה לקנות טוב. נשאיר את זה לזמן. אם אפשר, אבל השיחה שלנו, תראו, כל אחד שמח שהוא גדל ב-19%. אבל לאן שאנחנו שואפים להגיע, זה רחוק, רחוק, רחוק במספרים שאתם רואים. המחזור במניות הממוצע בבורסה בתל אביב צריך להיות כמה מיליארדי שקלים, ושם אנחנו רוצים להגיע. זה מה שצריך להיות המספר האמיתי. אז כמובן שאנחנו שמחים שהגרף מראה עלייה גדולה, ויש לנו דרך ארוכה להגיע, ושמנו פה גם למטה, כולל תעודות סל, שהגידול היה של 11%. רפורמה, אוקיי, הרפורמה, רפורמת המדדים, כותבים על זה כל כך הרבה בתקשורת לאחרונה שאני מרגיש שאני בכלל לא צריך להתייחס לזה, אז אני רק הראה לי פה את המספר שמאז שהרפורמה הושקה לפני כמעט שנתיים וחצי, 250 חברות הגדילו את שיעור החזקות הציבור בכ-27 מיליארד שקל. זה סכום עתק. עכשיו אם אני הולך כמה שנים אחורה, שכל הזמן דיברו ריכוזיות, המשק בישראל ריכוזי, המשק בישראל הוא קטן, הוא שונה מהשוק האמריקאי שהוא מאוד מאוד מבוזר. אבל בסוף יש לך בעל שליטה, הוא מחזיק 80%, הוא מחזיק 90%. בשביל שהבורסה תצמח, בשביל שהציבור יהיה שותף, צריך שהפריפלור, צריך שהחזקות הציבור יהיה כמה שיותר גדול. ולכן הבורסה, ואמרתי, זו החלטה מצוינת שהתקבלה טרום זמני, לכן קל לי מאוד גם לפרגן לה, הייתה החלטה מאוד מאוד נכונה, ואנחנו הולכים באותה הדרך. אנחנו רוצים שלציבור תהיה כמה שיותר סחורה, וכל חברה, אם לא מתאים לה למכור, היא לא חייבת למכור, זו החלטה שלה, זו לא החלטה של הבורסה, וצריך לזכור, גם ה-30%, בסדר? זה עדיין בהסתכלות על שווקים אחרים, זה עדיין לא מספר גבוה, אוקיי? אבל יש לזה נקודה מאוד מאוד משמעותית, ואתם רואים בצד שמאל שניטרלנו, טבע פריקו ומיין, צריך לזכור, כן, שלפני שנתיים ניטרלנו אותם, השווי שוק שלהם היה קצת שונה ממשהו היום, אתם רואים עלייה הדרגתית יפה שמראה ששיעור החזקות הציבור עולה ואנחנו כמובן מאוד מרוצים מזה. באפריל היה נקודה מאוד קטנה של קולוקיישן שלא הרחבנו עליה את הדיבור ועכשיו אנחנו מחריבים עליה את הדיבור. קולוקיישן, אין בורסה גדולה בעולם שמכבלת עצמה שאין לה שירות שנקרא קולוקיישן. מה זה אומר? זה אומר בעצם שכל השחקנים המקצועיים יש להם תשתית מאוד מתקדמת של טכנולוגיה למסחר. אלגו הם יכולים לעבוד דרך זה, עושה שוק, כל הנקרא לזה הפרופשיונלס, יש לזה עלות אחרת, כי אתה בעצם עובד על שרתים ועל סביבה שהיא אחרת, אבל יש לזה הרבה מאוד יתרונות. חיפשנו, לא מצאנו בורסה גדולה בעולם שאין לה את השירות הזה. יש להם עדיפות בגישה לספר פקודות? כן. עכשיו, אתה יודע, למשקיע פרטי מן הסתם זה פחות רלוונטי, אבל אנשים שזה נשלח ידם, יש לזה חשיבות קריטית. עכשיו, אנחנו התלבטנו בנושא הזה, כי יש לזה עלות לא קטנה. בצד שלכם. בצד שלנו, בסדר? בטח במונחים של הבורסה, שאין לנו תקציבי IT פה, הם לא... בסדר, אין לנו תקציבי IT של בנקים לצורך העניין. מה גודל התקציבים אתה כבר מזכיר? הוא שונה מאוד במספרים שאתה מכיר.
זאת אומרת, פה לצורך העניין פרויקט של 2-3 מיליון דולר נקרא אצלנו פרויקט גדול. בסדר, להבין את הפרופורציה. היתרון של זה, שזה גורם לכולם להיות עם חושים מאוד מאוד מחודדים. בסדר, כי אתה מבין שטעות יכולה להיות בעייתית. אז יש גם יתרונות בלהיות קטן, וגם כמו שאמרתי, בגלל שבאמת נעשתה פה עבודה מאוד טובה כל השנים בתשתיות של המחשוב של המקום הזה, יש פה תשתיות והמון המון דברים שהם באמת state of the art. מבחינתי זה פשוט פנטסטי, כי זה מאפשר לנו להכניס חדשנות ועוד כל מיני דברים, כי הסביבה היא מאוד מאוד יציבה. נותן פה הרבה פאצ'ים והרבה ליירים, כמו שקיים לפעמים במקומות מסוימים, ולכן ההחלטה פה באמת הייתה בעיקר החלטה כלכלית. אחרי שהבאנו משיחות עם כל מיני גופים בינלאומיים ועושי שוק שמבחינתם לבוא לפה ברור שצריך שיהיה קולוקיישן, הם מוכנים לבוא בשלב הראשון שלא יהיה, אבל מבחינתם בשלב השני זה משהו שחייב להיות, החלטנו להכניס את זה לתוכנית עבודה ואנחנו מתחילים לעבוד על זה. זה אמור להיות מושק בשנת 2019, זה בסדר, מתגים, שרתים ועבודה, וזה שם אותנו בשורה אחת עם בורסות מובילות בעולם, לכן אני גם שם את זה פה. פעילויות נוספות שעשינו לדעת הנזילות, לאחרונה השקנו את מודל תמחור המגזרי תל אביב 35, שבעצם שאמרנו אם ההכנסות שלנו יגדלו כתוצאה מאוד מסחר, אנחנו נשתף עד אחוז מסוים את אותם שחקנים. זאת אומרת, רק אם, מה שנקרא, אף אחד לא יקבל כסף מעצם זה שהוא עושה שוק, אבל אם באמת הוא תרם והמסחר גדל, אנחנו ניתן לו אחוז מסוים מההכנסות שלנו, נחלוק את זה עם אותם עושה שוק, ופרסמנו את זה כמובן לכולם. שינוי מודל החברות בבורסה. זה התחיל לפעול המודל תמחור? לא, זה כרגע פתוח להערות. אנחנו עושים הערות ואז יוצא לפועל. שינוי מודל החברות, שזה נמצא בעבודה, יש גם נושא של חבר מקומי, יש גם נושא של חבר מרחוק. אנחנו רוצים להביא גופים בינלאומיים שיהיו חברים מרחוק. חבר מרחוק אומר שאתה לא יכול למכור את הסחורה למשקיעים ישראלים, אלא רק למשקיעים בינלאומיים. אם מחר בבוקר יהיו לנו פה ארבעה ברוקרים בינלאומיים, זה אומר שעל הפלטפורמות מסחר שלהם לכל המשקיעים שלהם בעולם, בקליק אנד טרייד יוכלו לקנות מניות בבורסה בתל אביב. ואז כל חברה שנסחרת פה בעצם מקבלת דיסטריביושן הרבה הרבה יותר רחב על הפלטפורמה שלנו. לכן אנחנו בדיונים עם כל מיני גופים גם בנושא של ה-IT, ובעצם מה שעשינו בכללים, אנחנו בסך הכל אישרנו קו עם מה שמקובל בהרבה בורסות בעולם. היו לנו פה שורה של קריטריונים שהיו מחמירים מדי, זה גם אחת הסיבות שאף חבר חדש בעצם לא הצטרף בשנים האחרונות, ופה אנחנו עושים התאמות. חבר מקומי, פה זה כבר צריך, גם לפי התקנון שלנו, אופרציה, וצריך להקים חברה, וזה משהו יותר מורכב. אני אחסוך לכם את אחת השאלות, כי באפריל סיפרתי לכם שרובי, דיברנו איתם, והם הביאו עניין, וראו בזה פוטנציאל, כי סך הכל הם מותג מוכר בישראל. אני יכול להגיד לכם שהמנכ״ל של רובי, שנפגשנו איתו, כבר ראשון? חדש. אני אומר חדש, אתה חדש ביום הראשון שלך, ביום השני שלך אתה כבר לא חדש. אתה חושב שאתה חדש, אתה בסיטואציה לא טובה. אז הוא מאוד התחבר לכיוונים שאנחנו הולכים אליו. הוא מבחינתו גם בוחן בחיוב שאובי תהיה חבר בורסה מקומי. אני מתאר לעצמי שעוד כמה זמן גם יתחילו לצלול לתוך הדבר הזה לעומק, כי חבר בורסה מקומי אומר בעצם לבנות ממש פעילות וחברה, ומבחינתנו כמובן זה מבורך, כי אנחנו בעד תחרות, אנחנו בעד להביא עוד שחקנים, אנחנו רוצים שהעמלה לציבור תהיה עמלה ממוצעת יותר נמוכה. בסדר, ברגע שהכניסה יציאה והופך להיות לא משהו מהותי, אז אנשים מרגישים יותר בנוח, ופה גם נמצא הורדת המס על רווחיון, שאנחנו מנסים עד עכשיו ללא תוצאות, אני מקווה ש... בחודשים הקרובים כן נצליח להביא איזושהי בשורה, כי אין ספק שהמס על הבורסה הוא גבוה מדי, בטח כשאתה מסתכל על כל שוק הנדל"ן וכל מה שקורה בשנים האחרונות, אין סיבה בעצם לא לעשות את הלינקג' בין הדברים הללו. והסגמנט השלישי, הרחבת סל השירותים. חברה לרישומים, הופיע במצגת, לא כל כך התייחסתם לזה. אבל יש כבר חברה רשומה ברשם החברות, היא כבר up and running, מהראשון לראשון היא מתחילה לקבל לקוחות.
אנחנו בניגוד לשלושת החברות לרישומים האחרות שפועלות בשוק, שפועלות בצורה ידנית, פה אנחנו עובדים בצורה דיגיטלית, אוקיי? זאת אומרת, לא יהיה צורך בתעודות פיזיות, זאת אומרת, שיפרנו את השירות ללקוח, לחברה הציבורית. הנקודה עוד יותר חשובה, שאנחנו מציעים מחיר שהוא זול בעשרות אחוזים ממה שהחברות משלמות לשלושת החברות לרישומים האחרות, ולכן אנחנו גם מבחינתנו מוזילים את העלות של מה זה אומר להיות חברה ציבורית. עכשיו כן את זה, אבל כן בבלוקצ'יין פה לעשות את זה? חשבנו על זה. זו הייתה המחשבה הראשונית שלנו. אני אזכיר שעשינו בסוף מרץ הקטון על בלוקצ'יין יחד עם אינטל, ומזה קיבלנו רעיון. הגענו למסקנה בבלוקצ'יין טכנולוגיה, הגענו למסקנה אחרי הבדיקות של ה-IT שלנו, שזה לא מתאים. נגעת בנקודה נכונה. בהתחלה היינו בטוחים שזה יחוד, שאחרי שצללנו לעומק. הייתם מגדילים את השווי של הבורסה בכמה... אנחנו לא ציבורים. זהו, זה לא חשוב. אז הייתם אומרים שבכוונה אמרנו את זה בשביל... היינו יוצאים רע. הכל לטובה. מה שאתה לא עושה לא יוצא טובה. בדיוק, הכל לטובה. הכל לטובה. אז זה כמובן צעד מבחינתנו, שאנחנו מאוד שמחים שכבר בינואר 18 הדבר הזה עובד. נקודה נוספת, שגם אותה הזכרנו, במצגת של אפריל, אנחנו מקימים מאגר השאלות מרכזי, שאני אראה יותר, זה גם דבר שדיברו עליו הרבה מאוד שנים בשוק ההון. אנחנו רוצים שזה יתחיל לעבוד באמצע 18, זה לוז מאוד מאוד עמוס, אמצע 18 אולי קצת אחרי, ובעצם לראשונה אין לנו מערכת אגרגטיבית של כל השחקנים המקצועיים, גם בישראל וגם בעולם, שזה גם היה חסם, יוכלו להתחיל לעשות השאלות, שזה כמובן יתרום לנזילות וייתן בוסט מאוד מאוד גדול. צריך לזכור שבסוף, כשאתה עושה את הגאפ אנליסיס על מה שיש לנו ומה שאין לנו, ואתה משווה לבוסטות אחרות בעולם, אתה רוצה להביא את סל השירותים שאותם שחקנים בינלאומיים מכירים ממקומות אחרים. ברגע שאתה עושה את זה, היות ויש פה עניין אמיתי במה שקורה אצלנו, בהגדרה אותם זרים יבואו, יביאו איתם כסף, והדברים יהיו הרבה יותר מעניינים. בדקתם את ההשפעה על התנודתיות שצפויה להיות אחרי מהלך כזה? תראה, את השאלה כמובן כמה ייכנסו וכמה מוסדים הסכימו שהקסדי שלהם אפשר להיות, זה שורה של... לא, אבל מן הסתם, ברגע שיהיה מרכז השאלות מאוד גדול, יבואו לפה קרנות גידור, שחקנים שבעצם מבינים בכזה פסיכולוגיה של השקעות, וינסו, סליחה, לנדנד את הניירות בשביל להרוויח מזה. שאלה אם זה נלקח בחשבון כחלק מהעניין. אני יודע שזה קיים כבר היום. זאת אומרת, היום, מי שעושה לעשות שוב, עושה כבר היום. כן, אבל זה, בוא נגיד ככה, זה לא תופעה רווחת. זה לא משוכלל, בסדר? כשאתה משכלל את זה, בסופו של דבר אתה מקטין את המרווחים, ואתה הרבה פעמים גם מקטין את התנודתיות. זאת אומרת, זה לאו דווקא הרבה פעמים, אתה יודע, זה כמו ששואלים, עושה שוק, ממה אתה מרוויח כסף? הרבה אנשים חושבים שעושה שוק מרוויח כסף מתנודתיות, שעולה ויורד. זה בדיוק להפך, עושה שוק מרוויח כסף מתנודתיות נמוכה, כי אז הוא רק נהנה מהספרד בין הביט ואף. אבל איך אתה חושב, אם שוק עולה ויורד הרבה, עושה שוק מרוויח כסף. זה בדיוק להפך, ברוב המקרים הוא דווקא מפסיד כסף, כי בעצם הוא מקבל את הסחורה הפוך לכיוון של השוק. אנחנו מבדיקות שעשינו משוכנעים שזה צעד שייתן הרבה מאוד דרך. בשקף האחרון שלנו, פוטנציאל הצמיחה שלנו עוד גדול, ומה זה אומר? זה אומר שמעבר, בנוסף לכל מה שאמרנו, אנחנו נמצאים בדיאלוג עם מספר גופים בינלאומיים לגבי שטחים מאוד מעניינים של הבורסה. אם היה מעניין אותנו כותרות, כבר היינו מביאים שטאפ מקודם. בורסות אחרות? בורסות אחרות, כן. אנחנו בעצם אומרים איפה ישראל נמצאת בעולם, ההייטק הישראלי מאוד מאוד מעניין, עם חברת הייטק שתעשה פה לדוגמה IPO אצלנו בבורסה וברודשו במקביל תוכל לחשף למשקיעים מבורסה גדולה אחרת או ממקומות אחרים, בעצם אין שום עלות נוספת לחברה, אין מאמץ נוסף לחברה, אנחנו יחד עם רשות ניירות ערך נותנים מסגרת בעצם שמסדרת את זה, גופים מחו"ל בדרך הזאת ישקיעו כסף בהייטק, ישקיעו כסף בכלכלה הישראלית, וזה עושה טוב לכולם. לפרמל דברים כאלה זה כמובן לא פשוט, וזה חלק מהדיאלוגים שאנחנו מנהלים, ואני אתאר לכם שבחודשים הקרובים יהיו לנו גם התפתחויות במישור
הבינלאומי שבאים לתת ערך גם לחברות וגם למשקיעים שנמצאים. זה חלק של המצגת וסיימתי בפחות זמן מהפעם הקודמת. זה כדברי טל ברודי נהיה על המפה הבינלאומית. אני חושב שאנחנו כבר היום על המפה הבינלאומית. זאת אומרת, הייטק הישראלי והחדשנות... הבורסה, הבורסה, לא, הייטק בטח. אני אוהד הפועל, אז קשה לי פשוט להתחבר. אתה אמר את זה, שאיתי אמר את זה. זה ציטוט, אבל אני לא אמרתי את זה. ציטוט? שאני אוהד הפועל זה ציטוט, כן. עכשיו לא לציטוט, עם איזה בורסה אתה הולך לשתף פעולה? אני לא יודע, אם הייתי יודע הייתי אומר לכם. עם המקום הראשון, עם ורשה. תראי, ורשה. אורנה אמרה לאמנון ולי, אם תבואו עם בורסה, זה יהיה אחלה כותרת. אנחנו רוצים לעשות עסקאות שאנחנו מרגישים איתן שהן העסקאות הנכונות. תראו, דברים כאלה, בהתחלה כולם מתלהבים, בסדר? זה כמו דברים אחרים בחיים. אחר כך שיש את החיים של השגרה, צריך לראות שהם עובדים נכון. וזאת נקודת המפתח. ולכן זה שבורסה היא גדולה והיא מכובדת ויש לא חסרות בורסות, זה הכל טוב ויפה, אבל השאלה איזה ערך כל אחד מביא. בסוף גם כשאתה מנתח את ישראל, אתה מנתח את ארצות הברית, ויש את אסיה ויש את אירופה, אנחנו רוצים ליהנות מהטוב של כל היבשות האלה יכולות להציע. אנחנו עוד לא סגורים מה הדרך הכי טובה לעשות את זה, אבל דרך אותם שיחות ודיאלוגים דברים יקרו. שאלות, נכון? אז אני אתנדב להיות ראשון שלך, ואני אשאל כמובן, מה תקציב הבורסה ומה תקציב ה-IT? גם בורסה זה הכל דיגיטל. אין שום דבר חוץ מדיגיטל. יש אנשים שמובילים לדיגיטל, והקלאסי זה בלוקצ'יין. בורסה הכי טובה בעולם, עלויות אפס למי שמשתתף. אז איפה אתם נמצאים שם? מה תקציב השנתי של הבורסה כגוף, ומה התקציב הלכה? כן, אני לא אתייחס למספרים של 2017, גם כי היא לא הסתכלת, אנחנו לא חברה ציבורית, זאת אומרת, יותר פשוט להתייחס, אבל לא זה, נוח להתייחס רק למספרים של 2016, בסדר? כבנצ'מארק. בסדר, 2016 סדר גודל ההכנסות היו 240 מיליון שקל של הבורסה, בסדר? והרווח היה 2 מיליון שקל. על 240 מיליון שקל? על 2 מיליון שקל רווח. זה המספרים ב-2016. 2017, כמובן, המספרים יהיו יותר טובים, אבל... בסדר, בורסה כמו בנק חייבת להיות רווחית ובסדר, 2 מיליון, 5 מיליון, 10 מיליון זה מספרים מאוד מאוד, זה מספרים נמוכים, כן, בסדר, בסוף. באחוז זה נמוך. לא, באחוזים זה גבוה, אבל אבסולוטי זה נמוך. זה צריך לזכור שבסוף כמו כל עסק, גם משהו יכול לקרות בשווקים הבינלאומיים והכל משתנה, אנחנו, זה עולם גלובלי. כמו המון ארגונים, תקציב ה-IT הוא תקציב... תקציב מכובד, וכמו כל ארגון, יש, אתה יודע, רשימה של פרויקטים, שאנחנו בודקים כל אחד בעלות תועלת, חלק אנחנו מפעילים מהתקציב בגלל עלות מול תועלת, וחלק אנחנו מפעילים, כי בתיעדופים שלנו, אנחנו מסתכלים גם מה יביא ערך. בסדר, אם יש לי עכשיו פרויקט שהוא מצוין, אבל יביא ערך בעוד 4 שנים, הוא לא מעניין. מה האחוז? מה האחוז ההשקעות ב-IT? בתוך ה-240 מיליון. נדליך אחר כך את המספר. טוב, תודה. אדם. רוב הפעולות שעשיתם היה עד עכשיו ושסקרתם הם בעיקר בנושא של הגדלת מספר החברות, כלומר הגדלת ההיצע. יש פעולות גם בעניין גיוס לקוחות, כלומר דיברת על חיבור לחו"ל, אבל אולי הייתם צריכים יותר להדגיש את העניין של הכנסת יותר אנשים מהצד של המשקיעים, סוגים שונים של משקיעים, יכול להיות שהם יהיו משקיעים יותר קטנים ולא רק מוסדים, היותר שכירות דווקא במניות הקטנות שהן הבעיה. כי אנחנו מאוד רוצים לפנות למשקיעים הקטנים. לנו הרי המשקיעים הקטנים לא יכולים לפתוח חשבון בבורסה ולסחור, ולכן הבינו את מה שאתה אומר, וכשעשינו את התוכנית באפריל, לא נכחת, אבל דיברת את זה בהרחבה, בעצם אמרנו, אנחנו רוצים להביא לישראל ריטל ברוקר, אנחנו רוצים להביא ברוקרים קמעונאים, שהם ישקיעו כסף בשיווק, והם יפנו לאותו ציבור רחב, ופה גם היה הסיפור של וובי. כי בסוף אנחנו צריכים את אותם גופים שפעילים באירופה ופעילים בארצות הברית, שהם יחברו בין הציבור הרחב לבין הבורסה. כשאנחנו מדברים מירושלים, למה חשוב להוריד לאחוז אחר, 25% את המס על רווחיון, זה בדיוק בגלל מה שאתה אומר, כי אנחנו אומרים אותו ציבור בפסיכולוגיה, אומר, רגע, אני כאן מניה, עד שאני כבר ארוויח, המדינה תיקח לי רבע מזה,
וגם המחיר עולה ויורד, הרי בסוף הישראלי שהוא קונה דירה בראש שלו תמיד עולה, רק עולה, אף פעם לא יורד. ולכן גם לנושא המס יש לו חשיבות, ודרך אגב אפשר גם לחבר את זה לכל העולם של חינוך פיננסי. חלק מזה שאתה פוגש אנשים אמריקאים שמבינים חינוך פיננסי, כי מגיל צעיר מסבירים להם בורסה, איך הדברים האלה עובדים, אז הם מבינים את האקוסיסטם הרבה יותר טוב. פה בישראל אנשים מסיימים תיכון, מסיימים לימודים להשכלה גבוהה, חכמים, מוכשרים, מוצלחים, לא מבינים בהתנהלות פיננסית. בסדר, בהגדרה, אם המדינה גם תדע איך לחבר בין הבורסה לאותו ציבור, החינוך הפיננסי של אנשים משתפר. לכן אנחנו באמצעים שיש לנו, אנחנו גם דוחפים בכיוון, אבל אנחנו לא מסוגלים, אין לנו פה, אני לא שואל אותנו על תקציב השיווק שלנו, אין לנו פה תקציב עכשיו 30 מיליון שקל, וגם לא הרבה פחות, לפתוח עכשיו במסע דיגיטלי, למה נכון להשקיע בבורסה. אז זה כן משהו שאנחנו רואים אותו כאסטרטגיה. זה החברים, החברים שאתם עושים. עושים מה, אבל אנחנו רוצים שיעשו הרבה יותר. הבורסה בשיקגו מתחילים לסחור שם במטבעות, באופציות על ביטקוין, אבל בטח יהיו גם מטבעות נוספים. איפה זה עומד פה מבחינת ההסתכלות וכניסה למערכת הזאת? כי כרגע יש הייפ מאוד מאוד גדול. כן. וגם בבורסה הישראלית אנחנו רואים כל מיני חברות שמתחילות להתעסק בזה. גם אנחנו אפילו בפנדר מתחילים לחשוב בכיוון הזה, כי מבינים שיש פה איזושהי מהפכה מאוד מאוד גדולה. ואיפה הבורסה בעניין הזה? שתי נקודות חשובות בהקשר הזה. יש עולם של טכנולוגיית בלוקצ'יין, שזה עולם חשוב, זה עולם דיסטרפטיב, ואנשים משווים אותו בעצם למהפכת האינטרנט שהייתה. עולם מרתק וטכנולוגיה מאוד מאוד חשובה. ויש את כל עולם של המטבעות הדיגיטליים, שבעצם נסמכים על אותה טכנולוגיה, אבל אפשר מחר בוקר לתת עוד 20 דברים אחרים שגם נסמכים על אותה טכנולוגיה. כמעט כולם באופן טבעי מבלבלים בין הכל, בסדר? וזה שני דברים שהם שונים. אני חושב שאין איש מקצוע שלא חושב שטכנולוגיה בלוקצ'יין היא חשובה, היא רצינית, וזה דבר שיעשה שינויים באותו.